עכשיו, חודש אלול זה חודש של הסליחות. הרבה אומרים, הרבה מספרים שמאוד קשה להם להתחבר עם הסליחות. איך אנחנו צריכים להתמודד עם הקושי באמירת סליחות? אם האדם יכול להתאמץ ולהגיד סליחות, בוודאי מה טוב ומה נעים. בוודאי שזה דבר חיובי מאוד. אבל יש מציאות, ומציאות רווחת, קיימת, שלאדם קשה להגיד סליחות. פה אנחנו צריכים להתבונן מה המטרה, מה התכלית של הסליחות. התכלית של הסליחות זה להתעורר בתשובה. ולהתעורר בתשובה זה הגבלה שנתחיל להתבונן שלא היינו צדיקים כל השנה, עשינו טעויות, ואנחנו צריכים לבקש סליחה על הטעויות שעשינו, וזה הזמן שהסליחה מתקבלת מאוד. זה עת רצון של קבלת התשובה של האדם. אם האדם מרגיש שהוא לא יכול בשום פנים ואופן ללכת ולהגיד את הסליחות כרגיל, שישתדל לקחת ספר סליחות, להגיד עמוד אחד. כל יום להגיד עמוד אחד בסליחות, אבל העיקר והחשיבות הכי גדולה זה שאדם יתעורר בתשובה. זאת אומרת, לא בהכרח שאדם חייב להתעורר בתשובה דווקא על ידי אמירת הסליחות. כמו שאמרנו, זה דבר גדול. אבל אם אדם באמת אנוס ולא יכול, ויש מצב כזה, אז שאדם יתעורר בתשובה מעצמו. שאדם ייקח לעצמו בזמן הזה כמה דקות במשך היום, 10 דקות, 15 דקות, כל אחד כמה שהוא יכול, 20 דקות, שהאדם ישתדל להיות לבד, אפשר ללכת לטייל ברחוב שקט, זה יכול להיות תוך כדי נסיעה ברכב, שאדם יתבונן ויבקש מהקדוש ברוך הוא, תאיר את עיניי מה אני צריך לעשות תשובה, תעזור לי, אני רוצה לחזור בתשובה, אני רוצה לתקן את כל מה שקלקלתי, כל מה שנפלתי, כל מה שנכשלתי, וההתעוררות הזאת היא עולה ופועלת כסליחה לפני הקדוש ברוך הוא. כי צריך לדעת, בדור שלנו יש הסתרת פנים גדולה, יש קשיים גדולים מאוד, לכן כל התעוררות של האדם לבקש סליחה, לעשות תשובה, מועילה מאוד מאוד. לא לזלזל אפילו בדקה אחת של תשובה שאדם ערער בליבו. לכן, אם מי שמרגיש שהוא אנוס ולא יכול ללכת להגיד את הסליחות, שיגיד את הסליחות מתוך ליבו. שמתוך הלב שלו בעצמו יגיד סליחות, ואין דבר היום שהשערים סגורים. הפוך, התקופה קשה, הניסיונות מאוד קשים, לכן גם יש סייעתא דשמיא שהקדוש ברוך הוא מקבל כל התעוררות ולו תהיה הקטנה ביותר. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.